kul chunga dor te kim kam ta a lai da vida kul sakreng khalin chunga kul chung vek ani to hi hung na vek ta a הנושא שלנו עכשיו, אתם מקבלים את כדור הארץ, זה. לא מכניסים אותו. למה אתם בשמש? בואו לצל, בואו לספסל, לספסל, בואו לספסל. אתם מקבלים כדור הארץ, זה. לא מכניסים אותו לאלבומות, לא. כי על זה אנחנו מדביקים את ארץ ישראל, ועל זה אנחנו מדביקים את ירושלים. יותר קטן מדביקים את בית המקדש, הבנתם למה אני חותם, מה אני רוצה מכם? לא. אז תחזיקו את זה ביד, אני מחלק, כאילו אני מחלק לכם, אני מחלק לכם נדבקות שאתם מדביקים על זה. מעולה. הנה, בבקשה. הנה, זה ילך יותר. תודה. 10. בינתיים אני מחפש לכם. אני מביא לגודל, אני מביא לגודל. להתנועי, הנה. תיכנסו בינתיים. ליל תנועי אלי תיכנסו, אני מתיק לכם גם מזגן כמה כל שנייה ליל תנועי אלי נהיה כזר חמר ליל תנועי אלי צומתי פוי רפי בסיר די נועם תיכנסו, תתרגלו כל אחד תופס מחשב אני מביא לכם יש צוות Lain nui ina. Ini akan bangi. Ini chef komputer smart atau apa mana? Kilgan endon. Tora. Mani train. Nah. Ini kan endon yang history film. Nam tak tak kan endon itu. Hoi la. Tuk chung lai duai yin, lai duai yin, lai duai yin, lai duai na tibi yin, lai duai yin.